מצטערת ושוב אני כותב מוחק, את גם ככה לא עונה. תגידי כן או לא, קשה לי המרחק הזה ואת לא פה, דופקת לי בדלת שאת לא בטוב. אז למה את שולחת לי עוד לב? אדום תמיד זה כן ולא. תגידי מה יוצא לך מזה, לאהוב אותי ודקה אחרי נעלמת לי מהנוף ושואלת אותי מה אני רוצה. חברות שלך אמרו שאת ככה, חברים שלי אמרו לא כדאי לך, אז אני כותב מוחק ונו עד שאת עונה. תגידי כן או לא, קשה לי המרחק הזה ואת לא פה, דופקת לי בדלת שאת לא בטוב. אז למה את שולחת לי עוד לב? אדום תמיד זה כן ולא. תגידי אם לא היינו זוג ולא שום דבר, אז למה לי כואב כאילו זה נגמר? את יודעת שזה לא